אז מה אתם חברים, בואו וברוכים לראות סרטון של גיגים. בסרטון של היום אני רוצה שנייה, לפני שאנחנו מתחילים להגיד מהסרטון, להגיד לכם משהו. אני עכשיו עובד לכם על הרבה מאוד סרטונים מאוד מאוד מושקעים, ושלוקח לי הרבה זמן גם לערוך אותם וגם לבנות תסריט ודברים כאלה, אז הם בעצם מושקעים מהסרטון הזה, אבל הוא גם סרטון מאוד מוגנים. הסרטון של היום אנחנו, מה שעשינו לעשר סרטים הכי מרוויחים ביותר בעולם, עשר הטריילרים לסרטים הכי נצפים בכל העולם. אני רק אומר שאני לא אחשב את ה-24 שעות הראשונות, זה עד הסוף, אז קחו את זה בחשבון. במקום הראשון, Avengers Infinity War, או בעברית הנוקמים מלחמת עד הסוף. אז זה לא מפתיע אותי, כי בכל זאת הוא סרט, זה נראה לי הרביעי היה שם מהסרטים הכי מרוויחים בכל העולם. כן, זה לא מפתיע אותי, בכל זאת הרבה הייפ, טאנוס פעם ראשונה, אתם יודעים, אני לא מופתע. במקום השני, משהו שכן הפתיע אותי טיפה, משפחת סופר על 2. אז כן, זה פחות, זה הרבה יותר מפתיע מ-Infinity War, אבל כן, אני לא יודע פשוט מה להגיד על זה. במקום השלישי והכי פחות מפתיע פה, באמת הופתעתי שהוא רק במקום השלישי, הנוקמים Endgame. אז כן, Endgame זה הטריילר השלישי הכי נצפה בכל הזמנים. במקום הרביעי, לשיר. שאגב, תכף יוצא לשיר 2, שגם יצא לו טריילר, אבל הוא לא המקום הרביעי הכי נצפה אי פעם, אז בוא נעבור הלאה. במקום החמישי, מהיר ועצבני, Ops and Show. עכשיו יצא מהיר ועצבני, עכשיו יצא F9, כן, כך קוראים זה פשוט F9, אז יש כל כך הרבה סרטים את הסדרה הזאת, Furious, Fast, Fast and Furious, F, U, לא יודע. זה פשוט מהיר ועצבני, אופס ושו. אז המיניונים 2. לא יודע איזה מיניונים זה, לא סגור על זה, לא בדקתי. זה יופיע, זה עכשיו פוסטר של זה בעריכה, אז אתם תראו, אני אולי גם אכתוב למעלה את השם מלא של הסרט. אז במקום השישי, מלחמת הכוכב... במקום השישי, 1, 2, 3, 4, 5, 6. במקום השישי, מלחמת הכוכבים, 7. לא, 1, 2, 3. כן, לא, במקום השביעי, מלחמת הכוכבים, 7, The Force Awakening. אז כן, זה אחלה סרט, גם אני לא מופתע, בכל זאת, סטאר וורס חזרה עם טרילוגיה חדשה. במקום התשיעי יש לנו את לשבור את הקרח 2, או באנגלית פרוזן. פרוזן 2 כמובן. כן, לא מופתע, בכל זאת פרוזן 2, אבל רוב מי שרואה את זה תינוקות, אז הם לא רואים טריילרים, פשוט באים לקולנוע, אלזה ואנה באו, אתם יודעים. במקום העשירי והכי פחות מופתיע, ג'וקר מ-2019. אז כן, אין לי מה, פשוט אין לי מה להגיד על זה או זה. אז כן, זה היה סרטון שלנו, כמו שאמרתי, אני עכשיו עובד לפרויקטים הרבה יותר גדולים, מחר גם עולה פרק 5 של לוקי, פרק לפני האחרון, ומחר אני גם הולך לראות בלק ווידו. אז כן, צפו להרבה סרטונים מארוול בזמן הקרוב על בלק ווידו, ביקורת הבלק ווידו תעלה ביום חמישי, ויהיו אולי אפילו אני אספיק. והודעה קטנה, חדשות הגיקים וחדשות הגיקים. אז חדשות הגיקים וחדשות הגיימינג, כאמור, לא יהיו ביום שישי. אז גם כאמור, חדשות הגיימינג הפעם יהיו ביום חמישי, כי ביום שישי אני מאוד מאוד עמוס ואני לא אספיק. אז זה הכל סרטון להם, לייק שם, עד פעם ביי, יאללה ביי.